את כל המכליות לשערי צדק. בסדר, אנחנו נשלח את הרכב קטקה לשם. כן, צריכים 250 קוב ליום. רעידת אדמה, כל רמות מבלי מים, כתוצאה מפגיעת הקו הראשי, הוא עבר ליחידת היחל"ם להעביר מים. לוודא שרח"ל, משרד הבריאות, רשות המים, מקורות, כל הגורמים שיש לנו ממשק אליהם, מיודעים על זה, כולל גם כוחות כיבוי אש. כן, בוודאי, מלח 5, כמה יותר מים. אנחנו בחברת המים של אזור ירושלים מתרגלים הבוקר הערכות לרעידת אדמה. עכשיו אנחנו במהלך של הערכת מצב, איך מתקנים את התקלות ואיך מספקים את המים על מנת שהחיים ישובו לשגרה כמה שיותר מהר. התרגיל הזה זה אחד מסדרת תרגילים שאנחנו עושים אחת לשנה פחות או יותר, שמשלב גם תרגיל מעשי בשטח וגם תרגיל ניהול בחמ"ל, בחדר מצב שלנו. נכון לשעה 8 כבר כל שכונת רמות הייתה מנותקת ממים. טוב שהוא מעמיס טוב שלא שמרו פרטים. זה מונע את הפעולה. צריכים להבין שמים זה מצרך קיומי. אפשר להסתדר בלי חשמל הרבה שעות, אפשר להסתדר בלי אוכל הרבה שעות, אבל עם מים אי אפשר להסתדר יותר ממספר שעות. למדנו, ענו אותנו, כולם מתודרכים, כולם יודעים מה עושים, כל אחד יודע את העמדה שלו, כל אחד יודע מה הוא צריך לעשות. לתושבי ירושלים יהיה מה לשתות אחרי רעידת אדמה? ודאי, בטח. נהיה רגועים. 100%. הגיחון תמיד מוכנים ותמיד אנחנו רואים קדימה ומתכוננים למצבים יותר גרועים. ברגע שיש רעידת אדמה, כל הצנרת זזה, כל התאים עולים כלפי מעלה. אנחנו מגיעים לשטח ומשתדלים לתת אבחון כמה שיותר מהר ולמנוע גלישות החוצה. אנחנו מכניסים את המצלמה לתוך הקו, אנחנו דואגים לזהות את התקלה. אני אתקן בעצם נקודתי לפי מה שאני אזהה ואני ממשיך לתקלה הבאה. אנחנו כבר הרבה שנים מתעסקים עם ההיערכות לחירום, מענה לאספקת מים בשעת חירום, בניית ציודים, תול, נהלים, תרגול. עשינו המון הכנות למצב חירום, אם וכאשר זה יגיע, אז אנחנו ערוכים ואנחנו נתחיל ברגל ימין. הגיחון מתנהל בצורה אחראית, הוא נערך להתמודדות עם תרחישים שונים של רעידות אדמה ומצבי חירום אחרים. בשעת אמת, תושבי ירושלים יגזרו את הדיבידנד מההיערכות הזאת.